לכל מי שצופה בסרטון הזה. קוראים לי רום ברסלבסקי. אני בן 22 מירושלים, חייל בצבא ההגנה לישראל, ואני אסיר של שרה אל-קודס ג'יהאד אסלאמי יותר משנה ו9 חודשים. אני כבר שנתיים נמצא פה בעזה, שנתיים שאני סובל עקב מערבות גדעון הזאת שהבאתם עלינו. נגמר לי האוכל והשתייה, אם לפני כן היו נותנים